אנחנו פותחים עם פרשת אלאור עזריה, היום דיבר לראשונה למצלמות. אני מאמין שיכולתי לצאת זכאי, אבל המשפחה שלי ואני עברנו מסכת ייסורים במשך כמעט שנה וחצי. שאלתי להוריי בבריאותם, ואני רוצה לחזור לחיי שגרה כמה שיותר מהר. לכן אכנס לכלא לרצות את העונש שנגזר עליי, ולא אפנה לבית המשפט העליון. מוגדר מטר היום, פניתי לרמטכ"ל בבקשה שימתיק את עונשי. אני מקווה שיענה בחיוב. אני מרגיש צורך אז להודות לכם. עמדתם לצידי ולצד משפחתי, סייעתם כלכלית להגנתי, וקיבלתי מכם תמיכה ואהבה אינסופיים. זה לא מובן מאליו. עם ישראל, תודה. אני אוהב אתכם. אני מבקש להעביר מסר לבני הנוער. יש לנו ארץ אחת. בואו נשמור עליה. אני לא רוצה לחשוב על האפשרות שהמוטיבציה שלכם נפגעה בגלל המקרה שלי. אסור שזה יקרה. לכו לקרבי, תתנדבו, תתרמו כמה שאתם רק יכולים, למען העם והארץ. אין לנו ארץ אחרת. אני מבטיח לכם שפעלתי מתוך תחושת סכנה מיידית בזירת הפיגוע. אבל בית הדין אמר את דברו. ואנחנו חיים במדינת חוק, אז אני הולך לרצות את עונש המאסר שנגזר עליי, בתקווה שיומתק. חשוב לי להדגיש, גדלתי בבית ערכי ומוסרי. אם הייתי יודע שעל המחבל אין מטען, לא הייתי יורה. חיי הלוחמים מסביב, וחיי שלי, עמדו לנגד עיניי בזירה. ואחרי הכל, אני נכנס לכלא בראש מורם. אני אוהב את הארץ הזאת בכל ליבי, אני אוהב את הצבא. אני אוהב אתכם, ושוב מודה לכם בכל ליבי, על כל מה שעשיתם למעני. תודה רבה על הכל. כן, אומר עכשיו שלום לכתבנו הצבאי נועם אמיר, לילה טוב. לילה טוב. כן, אז אלאור מדבר לראשונה, מדבר לא רק לעם, אלא גם לאוזנו של הרמטכ"ל. כן, צריך להגיד קודם לכן, קודם מכתב שהוא שולח לרמטכ"ל בשמו האישי, ובו הוא מבקש מהרמטכ"ל בעצם להמתיק את עונשו לעבודות שירות, הוא מבקש להמיר את העונש שלו, צריך להבין את הפרוצדורה הצבאית, איך היא עובדת. קודם כל, הרמטכ"ל לא יכול בכלל לגעת בבקשה עד השבעה בספטמבר. רק אז פסק הדין שנתן בית הדין הצבאי לערעורים ייכנס לתוקפו, יהיה חלוט, ולכן רק משם יוכל הרמטכ"ל להתחיל לעבוד על האירוע הזה, וזה כבר של אור חודש פחות יומיים בתוך המאסר בפועל. שמעתי סיפורים על כוונות להגיש בקשה, לכנס שופטים, אולי לדחות לו את הכלא עד אז, אני לא חושב, אני לא רואה דבר כזה קורה. ואז ברגע שהרמטכ"ל מקבל את המכתב בשבעה בספטמבר, הוא אמור להעביר אותו לעיונו של הפצ"ר, ושם בעצם התחנה הראשונה המשמעותית עבור אלאור. אז צריך להגיד שני דברים מאוד בעייתיים במכתב שאלאור כתב. האחד, העובדה שהוא לא מביע חרטה, זאת בעיה. אני יודע שאלאור לא אוהב את המשפט הזה, וגם עורכי הדין שלו לא אוהבים את המשפט הזה, אבל אלאור חייב היה להבין שכדי לקבל התייחסות רצינית מצהל או מהפצר, במיוחד מהפצר, הוא חייב להגיד אני מתחרט על מה שעשיתי. הוא לא צריך להודות בשום דבר, אבל להגיד אם הייתי יודע אני מתחרט שעשיתי את זה. הוא אגב טוען בסרטון כן, שהוא פרסם כן. שהוא הרגיש מאוים. נכון, מאוים. אבל זאת הנקודה השנייה והבעייתית בסיפור שלו, כי אלאור לא הורשע על זה שהוא חשד שיש מטען ואז הוא ביצע את הירי, כלומר על טעות. הוא הורשע על מניע של נקמה. וזה בעייתי, זה לא מסתדר עם הדברים, לא מסתדר עם הכרעת הדין. לכן להערכתי, לפחות ממה שאני מבין, גורמים משפטיים צבאיים, הפצ"ר לא ייתן לרמטכ"ל אור ירוק להקל בעונשו או להמיר את העונש, אלא ישלח את זה חזרה אל החלק המוסרי של הרמטכ"ל. ופה באמת השאלה הגדולה מה הרמטכ"ל החליט. יכול להיות שהוא ימתיק בשלושה חודשים, יכול להיות שהוא יגיד לו אני מצטער, אם אתה לא מביע חרטה, אני לא מתכוון להתייחס לבקשה. זאת שאלה גדולה. ויש איזה משהו בסרטון שפרסם אלאור שאומר אני לא רוצה שהמקרה שלי יפגע במוטיבציה, אני לא רוצה שאנשים לא יתגייסו לקרבי, משהו שאמור לדבר גם לליבו של הרמטכ"ל. חבל שהמילים שנאמרו בסרטון לא נכתבו במכתב. ואני אומר לך, אני קיבלתי רמזים מאוד ברורים מגורמים משפטיים בצה"ל שיכתוב מכתב נוסף. זה אפשרי. זה לא משהו, הוא יכול לרשום במכתב, אני מבקש להבהיר שאני מתחרט על מה שקרה. שאם ידעתי שמה שאני עושה יגרום לטלטלה כזו גדולה לי, למשפחתי, למדינת ישראל, לחברה כולה, לא הייתי עושה את זה. המילה מתחרט חייבת להיות מופיעה שם. כן. עם כל הכבוד באמת והרצון, אם הוא באמת רוצה להשיג גם תקה מסוימת, הוא חייב להגיד את המילה, אני מתחרט. תראי, ליטל, ביום מן הימים אלאור יבקש חנינה, כדי למחוק את ההרשעה הכל כך רעה הזאת שיושבת על כתפו. כשהוא יבקש חנינה, הוא יהיה חייב להביע חרטה. הוא לא יקבל חנינה אם הוא לא יביע חרטה. עדיף היום מאשר בעוד שנתיים, שלוש, חצי שנה, או לא יודע עוד כמה.